ממש כשהשחר מתחיל להפציע בחושך האחרון, רועי מדווח לי בקשר שהוא נתקל מאחור. מרחביה למעשה יוצא יחד עם אחות שלו באיגוף לכיוון נקודת המחבלים. שם הוא נתקל בחומה ולמעשה הוא נפגע. קליין לוקח כוח נוסף ויוצא לכיוון מרחביה כדי לחלץ אותו. כשקליין נכנס פנימה הוא מזהה את מרחביה פצוע. שניים או שלושה לוחמים שנמצאים לידו פותחים אלונקה ושמים את עמיחי על האלונקה. תוך כדי שהם מרימים את האלונקה נזרק רימון לכיוון הכוח. רועי מזהה את הרימון הזה, קופץ עליו. בהחלטה של אלפית שנייה, הוא פשוט קופץ על הרימון, נפגע ממנו. מצליח ככה להציל את אלה שהיו לידו והרימו בדיוק את האלונקה. פתאום אני זוכר שמע ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו... ממש כמו בסיפורים. כשהוא היה כאן, באותו יום שישי, ואנחנו נפרדנו ממנו, כמו תמיד אמרנו, כמו שנפרדים תמיד ממנו, נשיקה על הלחי, ותשמור על עצמך. ומשום מה, אני זוכר שהוספתי את המילים, תשמור גם על החיילים שלך. Thousands came together last summer on your birthday. I left the kids and came with Noah, our sister. Mom and Dad arrived immediately after us. We met your beloved Sarah at the military cemetery on Mount Herzl in Jerusalem. You always insisted on celebrating according to the Jewish calendar. And when we came to bury you, 31 years old exactly, on 2nd of Av, after the mad battle of Binch Bel, there was the summer heat that you loved, and many who came to say goodbye. At the time, I didn't know what happened yet. I didn't understand what would happen in the future. I only felt that everything had ended. I'm parting from you, my dear brother, going on a journey to meet your friends, your army, your Torah, you. Perhaps to try to understand, perhaps to say goodbye. Since you were killed, the house is filled with newspapers. Mom collected any clipping about you and the cursed battle. Noah and Aunt Batya decided to organize everything to try to solve the puzzle of what went on there, putting together bits of paper to form a reality that no one can come to terms with. כשסידרתי את זה לפי הסדר, אז ראיתי שאני לא יכולה. אז רק הסתכלתי כזה כאן על התאריכים, וכזה כמו שמסדרים סתם משהו. וכל פעם שיש איזה משהו, אז אני אוספת ומלקטת. עכשיו זה כבר פחות, אבל הנה, יש משהו גם חדש. חדש? יחסית, גיבור התלמידים היהודים בפירו. אוקיי. גיבור, כל הזמן המילה הזאת, זה פשוט היה הכי עליון. באמת גיבור. באחת השבתות, לא, זה היה ביום שישי, נכנסה לו זכוכית לרגל, לא זוכרת אפילו ממה. הקפצתי אותו למאיר, הלכנו לחדר מיון, חיכינו שמה,
והוא כל הזמן כאילו, מה, איזה שטויות, איזה שטויות, כאילו, זה סך הכל, הוא ממש לא רצה שיהיה עניין מזה. עשו לו צילום, ונראה לי שהוציאו את זה. וזהו, ואז נכנסה כבר שבת, והוא החליט שהוא לא נוסע באוטו, כאילו שזה כבר לא נחשב פיקוח נפש, והוא הולך מבית חולים מאיר עד הביתה, והוא היה כנראה אז בכושר ממש ממש טוב, והגענו ביחד, כאילו אני נסעתי באוטו, והוא הגיע ביחד איתי, הביתה. The first time I realized that my little brother is a hero was in 2001, when Dad told me that you bravely commanded the battle we heard about on the news on Mount Eval in Samaria. At the traditional Friday night meal, you said that we'd be getting an invitation to a Medal of Honor ceremony, but you said that it wasn't important and we don't have to come. Mom and Dad didn't miss it, but I am going to Mount Eval with everyone today to hear for the first time what actually happened there. איפשהו לקראת, אני חושב זה היה 12 או 1 בלילה, פתאום הכוח הזה מדווח שהוא מזהה חוליה של אנשים שמתחילה לעלות לכיוון הציר. ואז בעצם התחילה עבודה בין קליין לבין התצפית שינסו להכווין אותם. בשלב הזה קליין בעצם עם כל הכוח שלו מדלג מהזיתים לטרסה, ואז בעצם הוא מחכה שיהיה כמה שיותר אנשים מחבלים שהוא יכול לפגור, והם נותנים פה, נותנים מכת אש. Coming back from Mount Eval, Mom said that you organized trips for us to places we would never have visited. I follow you all over the country, leaving my work and the race of life behind, with you, the whole time. I remember the things you said at the Medal of Honor ceremony when you were only 26. הזמן של המערב, זה רק היומיים שלפני ההתקלות, שאנחנו בעצם יושבים ומחכים, ובעצם לא קורה שום דבר. אז חודשים, כלומר, בעצם רוב הפעילות היא פעילות כזאת, שיושבים במערב שעות אגבי שעות, שלושה ימים, ארבעה ימים, ולא קורה שום דבר בעצם. וזה קורה, האמת, לא מתרגשים יותר מדי. זה קורה, פועלים בצורה די טכנית, על פי מה שמתרגלים באימונים הרבה מאוד, ומנסים לשמור על קור רוח, לא מתרגשים יותר מדי. מה שאתה מרגיש בסוף זה הרצון כן לעמוד במשימה, שבסוף המשימה זה נגזרת של ערכים מסוימים, כמו באמת אהבת העם והארץ. ובאמת תרומה למדינה. בסיום מסלול של אגוז, אחרי הטקס הוא אמר לנו, תשמעו, אני נשאר כאן לאיזה מסיבה, עושים מסיבה ליד הכנרת, כל החבר'ה, אל תדאגו לי, אני אחזור לקראת בוקר. בסדר, מסיבה, מגיע. בבוקר, כשאריאל יצא לעבודה, הוא פותח את הדלת, והוא רואה את רועי יושן על המדרגות. מסתבר שלרועי לא היה מפתח, הוא לא רצה להעיר אותנו, נשכב ונרדם על המדרגות, כמו ילד טוב. Only after you were killed, I saw your certificate of honor for the battle on Mount Eval. Now everyone is talking about an additional medal of honor that you deserve. הוא אמר, תחביא את זה שלא תראי את זה לאף אחד. אמרתי לו, למה? הוא אמר, לא מראים כאלה דברים, לא מראים כאלה דברים. אתם זוכרים שאני אמרתי לרועי המון פעמים, בשביל מה ובשביל מי? זה היה פסוק שלי. אבל הייתי אומרת לו, רועי, תגיד, אתה נורמלי? בשביל מה ובשביל מי? הרי צוחקים עלינו. צוחקים אלינו שאתה מקדיש, אתה יכול לעשות הרי קריירה בהייטק, בכל תחום שתבחר. אתה יכול להיות הכי טוב שבעולם. אלוהים חנן אותך בכל כך הרבה סגולות, כל כך הרבה דברים. בשביל מה ובשביל מי? תראה מה שהולך כאן. וכשהוא נהרג, באותו יום הלך לי ואמרתי, בשביל מה ובשביל מי? אמא של רועי, והתחשק לי להכין סטיקרים, בשביל מה ובשביל מי? אמא של רועי. כן, ממש ככה. אבל התביישתי, כבר הייתי בדרך לבית הדפוס כדי שיתפיסו לי את זה, רק פחדתי שהם ישאלו אותי יותר מדי שאלות, יחשבו שהתחרפנתי לגמרי. הוא לא יאהב את זה שאני אומרת את זה. לא, זה לא טוב, זה לא טוב. הוא לא יאהב את זה, לא. כי הוא נורא האמין, הוא האמין במה שהוא עשה, זה לא... תמיד שושה הייתה אומרת לי, תתפלל, תתפלל בשבילו. אז באמת, 12 שנה שהוא היה בצבא,
תמיד הייתי מבקש מהקדוש ברוך הוא שישמור על רועי. האמת היא, אני גם כן לא מפסיק לחשוב על היום שהוא נהרג. זה בעצם, זה הראש חודש. ובראש חודש אומרים, אנא אדוני יושיע נא, אדוני יצליח נא. ואני כיוונתי שבאמת שהשם יעזור לו. אבל הוא כבר היה הרוג אז. כמה ימים קודם, זה היה 10 ביולי, יום ההולדת של רועי. אני באופן טבעי מרימה את הטלפון ואני אומרת לו, רועילה, יום הולדת שמח, ונשאר לו שיר, יום הולדת שמח, זה בינינו. הוא שותק, הוא אומר תודה רבה על כל הברכות, אבל את יודעת שאני לא חוגג לפי התאריך הלועזי, אני חוגג לפי התאריך העברי. אמרתי לו, אז עוד שבוע, בסדר, עוד שבוע. שבוע אחרי זה, כבר לא היה רועי. Your kids always say that Daddy's North is beautiful. To me, the North is also always connected to you. Maybe because the Egos unit in which you transformed from my little brother into a warrior requires such a long drive. I'm going to meet Yaniv, commander of Golani's Regiment 51, the person who saw you more than all of us during the past year. לך לא ציפיתי. מגד וסמגד זה 24 שעות ביחד. 7 ימים בשבוע. רואי הוא גם מקצוען וגם לוחם. רואי גם שלב יכולת עמקות מחשבתית ושכלתנית מדהימה. ביכולת שלו לפרק בעיות מורכבות, ביכולת שלו לנתח, ללמוד, להבין. ועדינות נפש באהבה שלו של אנשים. היו ישיבות לפעמים, היינו מתחיל לדבר כמו ויכוח ולימוד בגמרא. אז היה פחות או יותר נראה ככה. הוא היה אומר לי, אם הכוחות לא הגיעו בזמן, והאויב התחיל לעשות ככה, אזי חובה. היינו מתחילים לדבר ככה כמו... את כל הדיון, מקרים ותגובות, היינו עושים כמו התפלפלות של לימוד גמרא. אז גם זה היה מחדד מאוד את הלימוד. והיינו חושבים ביחד, ופתאום בתוך הישיבה הזאת אני והוא משווים לאיזה דיאלוג שלנו, שאנחנו מבינים אחד את השני טוב ו... When you were alive, I was afraid of going to Samaria, to your home. Today, the drive to Eli, to Sarah and the children, has become a part of my life. I regret that it didn't happen to me earlier, remembering how you threw Yoav, your eldest son, in the air on one of the Saturdays at Mom and Dad's, realizing that my little brother is a father. Shalom! Alan! Hi! Shalom. Tov. Ma, ze, ze sukariyat? La. Ze kapzonim shel Purim? בוא, 1, 2, בשעה, היי, הופ. אתה רואה מפה? אז תשב על הברכיים הרבה יותר טוב. איזה סרט אתה בוחר? נכון. אבא. אבא? איפה? אתה זוכר איפה אבא היה בצבא? בשמיים. עכשיו הוא בשמיים? כן. את גלעדי ואת אבא. שלום אבא. שלום, שלום. גלעדי מעביר אבנים לאבא. כבר חצי שעה נמצא. גלעד, בוא תראה סרט שהיינו עם אבא בגן חיות. בוא נמחא כפיים לדוב, נמחא כפיים! מוכן לברד. כן, היה שם סיפור. אבא? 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 אתם יום שני, אני יודע. אה, כן? אתה ידעת. ידעת.
סיימת לי? איזה יופי. מיין, מה אתה רוצה? איך אתה רוצה לברך את רואים? וסבתא שוש וסבא ארון. תמיד הוא היה חוזר הביתה כאילו הוא לא עזב את הבית. הוא היה נכנס הביתה, היה משאיר את הצבא מחוץ לדלת, והוא עכשיו בבית. אני זוכרת פעם אחת באמת שהוא חזר הביתה. ככה היה נראה מאוד עייף. הוא תמיד היה חיוך גדול על פנים, אבל ראיתי בעיניים שלו שהוא עייף. והוא חזר וככה, וחיבק את הילדים והכל, וריקודים, ושמחה וססון, ואז הוא הסתכל על השעון, טוב, זמן למקלחות. הוא לקח את שניהם, עשה להם אמבטיה, סיפר להם סיפורים והשכיב אותם לישון. ישבנו לאכול ביחד ארוחת ערב. אז אמרתי לו שכדאי שהוא ילך לישון כי הוא נראה מאוד עייף. אז אמר לי שבאמת הוא ילך לישון, אבל שאני לא אדאג כי הוא קם לילדים בלילה. אמר לי, זו ההזדמנות שלך לישון לילה. אז אמרתי לו, זו ההזדמנות שלך לישון לילה. משהו כזה, פה אנחנו רוצים לעשות רכבת. You arrived in Eli at the age of 18 with a small group of friends from Bnei Akiva in Ra'anana to study Torah before enlisting. I had already left the religion, but I was happy for you when I saw how learning the Torah fulfilled you. At the time, no one could have guessed that out of all of the prep school students, it would be you who would become a promising IDF Army officer. כשהוא חזר לפה לתקופה ללמוד באמצע הצבא, אז ביקשו ממישהו שלומד עם הבוגרי צבא, ביקשו ממנו ככה ללמוד עם מפה שיושב בבית המדרש, נכנס לבית המדרש, הוא ישב שם, מסתכל, חיפש מפה, לא מצא. יצא החוצה, התקשר לרב סדן, אמר, תשמע, הוא לא הגיע. אמר, מה לא הגיע? הוא יושב בבית המדרש, רואי קליין. אמר, לא הגיע, אין פה מפה. ראה איזה בחור, אברך, בחור ישיבה, עדין, יושב לומד. ככה הוא התרשם. למד איתו במשך שעה, אחר כך הוא יצא והתקשר עוד פעם לרב סדן. אמר לו, תשמע, בחורצ'י כזה, אתה בטוח שכדאי להמשיך, שהוא ימשיך בצבא? אולי כדאי... נראה לי כזה עדין. אותו אדם, הרב ילון פרחי, הוא קצין במילואים, הוא היה בהריבל, רועי היה תחת פיקודו, והוא נדהם. פתאום רועי נכנס, מצדיע, מציג את התוכנית ברצינות תאומית, אחרי זה הוא שומע אותו בקשר, לוקח פיקוד, לוקח אחריות. הוא לא האמין שזה אותו אדם. בפעם הראשונה שהוא נסע לאלי, אני זוכרת אפילו שלקחתי מצלמה וצילמתי אותו יורד במדרגות. כי אמרתי, זהו זה, הילד עוזב את הבית, עכשיו הוא עוזב את הבית, זהו זה. כשהחלטנו להגיע לאלי, ההחלטה עצמה הייתה לא אקראית, אבל בצורה בוגר תיכון, מחפש מקום, גם תורה, גם צבא, שנה תורה, אחר כך שלוש שנים צבא. ואחלה, הגענו, לא ראינו את הנוף, לא ראינו כלום. הגענו. התחלנו ללמוד, ופתאום מגלה עולם... עולם קסום, עולם עם עומק אינסופי, עולם עם, עם ודאות, עולם מדהים. אחרי שהוא חזר, חזר מהצבא, אז הוא התחיל ללמוד. קרו שני דברים מדהימים שבעיניי הם שינו אותו. אחד זה שהוא פגש את הרב קשתיאל, שהם התחילו ללמוד תורה, ללמוד בצורה אינטנסיבית מצד אחד, ומצד שני חתונה שלו עם שרה. שני הדברים האלה... הולידו בן אדם חדש. After you married Sarah, the army sent you to study for 3 years. You enrolled in engineering studies, which you managed to complete in the afternoons. You dedicated all of your spare time to holy studies. You would wake up every morning before dawn, pick up Rabbi Kashtiel, and together you would delve into deep studies. I follow you in the dark, trying to imagine what you thought when the first light of dawn would come up over the Hermon, or when a deep mist would block the road. I can't stop thinking about your last morning, how your entire life was perhaps a preparation for that morning, and how unprepared we all were. זה השולחן שלנו היום. ככה היינו כל בוקר לבד. בבית מדרש בשעות האלה, אין אף אחד. זמן שלנו. רוב היום בעיקר למדנו גמרא, זו דוגמה של גמרא. היינו לומדים המון גמרא, אני חושב שלמדנו עד אלפי דפי גמרא.
במובן הזה הוא היה ממש בחור ישיבה, עדין מאוד, צנוע. אבל זה היה, לשנינו היה ברור שהוא פה לשלוש שנים, וארבע, שלוש וחצי, והוא חוזר לצבא, כי הצבא זה החיים שלו, וזה לא הנושא לדיון. שרה אמרה לי שהוא חשב כל הזמן שאני עושה לו טובה, אני לא עשיתי לו טובה. אני רציתי מישהו ללמוד איתו, מישהו שהוא מרוכז, הוא יציב, וחותר לאמת. זה היה לי טוב, מישהו כזה... הרגשתי שזה טוב לי. להודות לך ולייח אתך באהבה ולאהבה את שמך, ברוך אתה אדוני לבוחר בעבור ישראל באהבה. רועי למד באריאל להנדסה, תעשייה וניהול. הנדסה, תעשייה וניהול, מה שאני הבנתי ממנו זה איך לייעל מפעלים, חברות עסקיות. כשהוא סיפר לי על פרויקט הסיום שלו, אז הוא אמר לי, תשמע, זה לא הגיוני, אני הולך לבנות פרויקט, שבסוף מה המטרה? לעזור לאיזה חברה להרוויח יותר כסף. ואז עלה לו הרעיון, אני לא זוכר איך בדיוק זה עלה. אני לא זוכר, אבל זוכר שבאיזשהו שלב דיברנו על זה, שהוא עושה פרויקט סיום על איך לייעל ארגון צדקה. אנחנו נמצאים במחסן הראשון של כוח לתת שהוקם בארץ. הרעיון היה שיש להרבה מאוד אנשים בבית דברים שהם לא צריכים, ויש הרבה מאוד אנשים שצריכים את זה. פשוט לתווך בין אלו שזקוקים לזה לאלו שרוצים לתת. יום אחד נחתו אצלנו שתי חבר'ה צעירים, סיפרו שהם במהלך הלימודים שלהם קיבלו החלטה לעשות עבודה על מבנה הארגוני שלנו, לתת המלצות. הם עשו את זה בשקידה גדולה, למדו את הארגון באופן יסודי. נפגשו איתך? נפגשו איתי, נפגשו עם מנכ"ל הארגון, נפגשו עם מנהל הלוגיסטי. אם אנחנו היום נמצאים באמת עם מערך לוגיסטי הרבה יותר משומן, זה תודות לדוח שהם כתבו. Being with your children always tears me up inside. I miss you. I see you in them. But I want to be a good aunt, one that they can have fun with. They show me your tools, the trees that you planted together, the heavy tomes of holy books that they constantly move from one shelf to another. My brother, such a father, husband, and man you were. And maybe I didn't know. זה מכתב של שבוע לפני החתונה. הבנת כתב? כן, כן, זה מכתב מלון. לשרה אשתי לעתיד ביתי. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שנזכה ונקים בניין עדי עד, בית ישראלי, מתוך אידיאל ישראלי, מתוך מחשבות ורגשות ישראלים, ישרים עם אל, מתוך אהבה, אחווה, שלום ורעות, מתוך אחדות, מתוך ידיעה ומתוך הרגשה ומתוך אמונה שלמה של זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, מתוך ציפייה לישועה ולגאולתן של ישראל, מתוך כך שהכוח הישראלי הוא אבן היסוד והבניין של האומה כולה, מתוך אחריות בדור זה של עקבי משיח לכל צעד, לכל התקדמות, לכל התגברות בבניין הבית, מתוך טהרה וצניעות, מתוך ענווה והתבטלות כלפי האידיאל הישראלי. אוהב ללא גבול, רואי. לילה אחד, עוד לפני שהילדים נולדו, לא הצלחתי להירדם. עזרתי את רואי. אמרתי לו שאני לא מצליחה להירדם. והוא אמר לי, הוא דיבר מתוך שינה. הוא אמר לי, תחשבי על דברים טובים. תחשבי על עם ישראל ועל ארץ ישראל. זה היה דקה שקט. אמר לי, על הקשר ביניהם. אמרתי לעצמי, טוב. מה הוא רוצה שאני אעשה עם זה? היא אמרה לי, רדם עם זה. התרגשתי מזה. שאפילו מתוך שינה הוא מדבר אותי על הדברים האלה.
בבוקר הוא לא זכר שום דבר. Since the end of the war, people that you loved meet. Everyone knew a different Roy, a soldier, a commander, a scholar, a father, or a beloved husband. We meet Itamar Katz, who left the company commander's course to fight at your side when the war broke out. You were his first commander when he joined the army, and on your final night, when you talked about everything, I know that you were also his friend. האמת שאת רואי אני מכיר ככה, עוד מי שהייתי חייל, הוא כבר היה, הוא היה מפקד שלי במסלול, בתור מלפי. וכשחזרתי מקורס צינים, הייתי מפקד צוות בפלוגה שלו. כל מה שאני יודע היום בתור חייל בצבא, אני זוקף לזכות העובדה שהוא בסוף לימד אותי הכל, וחנך אותנו והסביר לנו, ועשה איתנו לילה אחרי לילה בשביל שאנחנו נהיה חיילים יותר טובים. אחרי החטיפה של גלעד שליט, הגדוד מקבל פקודה לעלות צפונה. כשאנחנו ביום ראשון בערב מתחילים לצעוד פנימה לכיוון בינג'בל. חיכינו ככה להבין מה קורה בתוך הכפר. ישבנו הרבה ודיברנו הרבה. השיחות האלה אני חושב נגעו בהכל. בעולם המשפחה, בחיים פה באלי, בחברותא איתך. כשהוא דיבר על הילדים זה היה רגע רואי אחר, לא אותו רואי שאני הכרתי ב... הפינוי שהיה בשנת 2000, שפינו את לבנון, אני הייתי בחוץ לארץ. בכלל, באמת ידעתי, ראיתי בטלוויזיה שמפנים, אבל לא ידעתי שרוי נמצא שם. והם היו במוצב של בינג'בל, ומשם הם יצאו למערב. וכשהם היו במערב, אז לפני שהם חזרו למוצב, אז פינו את המוצב, ולא היה להם לאן לחזור בעצם. ואז היה צורך לפנות אותם בהליקופטרים. הצירוף מקרים הזה, שזה בינג'בל, מקום שהוא אחר כך הוא נהרג, הוא כנראה היה לו חשבון, אני חושב, עם בינג'בל. Of all the places that you loved and in which you lived, everything eventually leads to the cursed place where you were killed. I'm going to hear about the Battle of Bincbel from Yochai, the radio man who fought by your side until he too was injured. ברגע שהמלחמה התחילה בעצם היינו עוד בעזה, היה את הבלגן של המלחמה, חטופים, ואז התחילו לרוץ שמועות שכנראה אנחנו עולים לצפון. ואני אישית לא חשבתי שזה יקרה, למה היינו כבר במשך חודש, כמעט חודש וחצי בעזה, אז חשבתי שאנחנו שם וכנראה שאנחנו גם נשאר, כי אנחנו כבר בעניינים. ואז המגד לקח אותנו לשיחה באחד הימים ואמר לנו שהגדוד קופץ לצפון, למלחמה. ביום ראשון בלילה הגדוד מקבל פקודה להיכנס לבינג'בל יחד עם החטיבה. למעשה כמעט כל חטיבת גולני נכנסת פנימה. ולמעשה מתחילה המלחמה מבחינתנו. יום שלישי היינו אמורים להתקפל בערב. אחר מכן קיבלנו פקודה שלא נתקפל, ואחר כך שאנחנו נשאר, ובסוף גם פקודה שמתקדמים. זאת הייתה שעה כזאת שזה בדיוק היה הגבול, שאם היו נותנים לנו את המשימה קצת יותר מאוחר, זה היה ברור שהיא בטלה, כי לא היה מספיק זמן כדי להגיע לבתים. אז זה היה בדיוק הגבול, וככה על הגבול אמרו לנו, טוב, תקשיבו, אתם יוצאים בסוף. רובעית ג' של 51 מתפצלת לשלושה מבנים. כשרועי, יחד עם החפ"ק שלו, הולך לבית של עמיחי מרחביה, עם המחלקה שלו. אלון המ"פ הולך לבית האמצעי, ואני, יחד עם מחלקה נוספת, הולך לבית השלישי. ואז בשלב מסוים, קליין מבין שמרחביה לא מצליח לפרוץ את הדלת. הוא מחליט לגשת אליו, לטפל בזה מקרוב, למה כבר אוטוטו זריחה, ואסור שניכנס לתוך האור. לידי עומד הנגביסט, ג'ינג'י. פתאום הוא פותח באש, תוך כדי זה, נותן שתי צרורות כאלה, ככה, מטורפים, מהירים את כולם, אף אחד לא מבין מה קורה. מרחביה ניגש אליו כזה, שואל אותו, למה ירית? ג'ינג'י ישר מתכופף, אומר לו, זיהיתי,
מחבל בלי קסדה. אנחנו שומעים יריות. בשתי דקות, ממש מיד אחרי היריות, אנחנו מקבלים דיווח ממרחביה שהוא נתקל מאחור והוא ממשיך לתת אש. בשלב הזה קליין נותן לו פקודה לצאת באיגוף. הוא ממש צועק לו פקודה כמו שבטירונות לומדים, צועק לו מחלקת חוד, כולם חוזרים, מחלקת חוד, אתם יוצאים לאיגוף יווני, אנו יוצאים לאיגוף ימני. חצי דקה, אולי דקה, מרגע שהם יצאו לאיגוף, אנחנו שומעים צעקה נוראית מכיוון החצר השנייה, אחד הבחורים. צועק חובש, צועק ממש צעקה נוראית, שהוא נפגע. קליין תופס אותי, אומר לי, טוב, נכנסים, שנינו. קליין רץ פנימה, טירוף, רץ לתוך הבלאגן. אני רץ אחריו, דבר הראשון שאני רואה זה את מרחב ישוכב עם חולצה פתוחה, בלי וסט עליו, מישהו כנראה כבר התחיל לבצע בו טיפול ראשוני. קליין ניגש אליו, אומר לי, תפוס לו את הידיים, הוא בינתיים תופס לו את הרגליים. אחד החיילים רואה שאנחנו הולכים לגרור את מרחבי החוצה, הוא מעביר לנו אלונקה פתוחה. ישר אנחנו מניחים את האלונקה, מעלים את מרחבי על האלונקה, אז הרגשתי פיצוץ נוראי. אני נזרק הצידה, נופל, מרגיש את כל הרגל בוערת, מרגיש מכה רצינית בעין. פתאום אני זוכר שמע ישראל כזה, בכוונה. כאילו, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם, אחד. ככה ממש בכוונה, כאילו, ממש כמו בסיפורים. ברגע שאני שומע את השמע ישראל הזה, בעצם אני מרגיש שכאילו הוא מאיר אותי להגיד את זה גם. כאילו, זה פתאום קופץ לי בראש כזה, כאילו איך לא חשבתי על זה קודם, להגיד את זה, זה הדבר הראשון, כאילו. קצת אחרי שקליין נפגע, אני נכנס יחד עם החפ"ק של אלון ועם עוד כוח נוסף לתוך נקודת ההיתקלות. אנחנו דבר ראשון משיבים באש וזורקים רימונים לכיוון המחבלים. ואז אנחנו, אחרי שמייצבים איזה חיפוי, מתחילים למעשה לטפל בנפגעים. תוך כדי שאני מטפל ברועי, רועי מחזיק ביד את המכשיר ורד הרים, המכשיר קשר המוצפן, והוא פשוט מעביר לי אותו. אני לוקח את זה ממנו, שם את זה בכיס, ממשיך לטפל בו, כשבמהלך הטיפול רימון נוסף מתפוצץ ממש קרוב אליי. מתקשר לקץ ומבקש ממנו, הוא יכול להביא לי את השמות של ההרוגים, אני כמה ככה חצי מתנצל על המשימה שאני נותן לו. ואז פעם ראשונה שאני מרגיש איזשהו פחד בקרב הזה, וזה הפחד מהשמות. אני נמצא בחדר של ההרוגים, פשוט רושם את השמות על איזו תחבושת שהייתה שם על הרצפה, ועולה לאסור, מדווח לו בקשר את השמות של כולם. עמיחי מרחביה, אלכס שוורצמן, שמעון דן, שמעון הדגה, עידן כהן, אסף נמר, ועד קלאוזנר ורועי קליין. כשאני מדווח לו שקליין הרוג, יש איזה 2-3 שניות של שקט עם הקשר, ואני הולך איזה שוב פעם מול אסור, ומקבל ממנו הנחיות להמשך. בסוף המלחמה אני חוזר הביתה, ואז קצת נופלים הסימונים של מה היה במלחמה הזאת. באמצע המלחמה זה לא זמן טוב לבכות, לא מומלץ. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כשהוא חוזר לצבא, הרבה פעמים רציתי להגיד לו, תשמור על עצמך. אבל הרגשתי שזה לא שייך. התביישתי להגיד לו. כי ידעתי שהוא יגיד לי, מה לשמור על עצמי? אני הולך לצבא, הרבה פעמים הייתי אומרת לו, תשמור על אחרים, תשמור אחד על השני. דברים כאלה. גם בפעם האחרונה שהוא יצא. אנא, אנא בכל גדולת ימינך תתיר צרועה קבל עינה עמך סגבי תארנו
I miss you, my beloved brother. I got to know you again through all of the people whose lives you've touched. Everyone I met was convinced that he knew the real Roi. You invested your all in everything you did. I understand now that you're no longer just my little brother. Dad, Mom, Noah, Sarah, and your kids, Gilad and Yoav, now share you with everyone. Suddenly, many people know you, who you were, what happened. You've become everyone's hero, and I'm left only with memories, pictures, and pain. Shabbatenu gaber, ushmatzah.